הופק על ידי רשת עושים היסטוריה. ברוכים הבאים לפורצים דרך, אתגרים ניהוליים בעידן הדיגיטלי מבית סיילספורס בישראל. אני דוקטור יובל דרור. בפרק הקודם של פורצים דרך שמעתם את החלק הראשון של השיחה שלי עם אודי שווקי, Cloud Architect בסיילספורס ישראל, ואמיר גרין, אחד המייסדים והמנכ"ל של חברת מובידאו. השיחה עסקה בבעיות ארגוניות, תרבותיות וטכנולוגיות שמקשות על ארגונים לנצל את היתרונות של מהפכת הבינה המלאכותית שעוצרות אותם. בעיות שהכותרת שלהן היא, אולי די כבר עם זה? בחלק הראשון של השיחה, אודי ואמיר הצביעו על שתי בעיות כאלו. אם לא הזנתם לו, אני מציע לכם לעצור עכשיו, להאזין לו, ואז לחזור. הנה החלק השני של השיחה. האזנה נעימה. נעשה סיכום ביניים. הבעיה הראשונה שהצבעתם עליה היא ארגונים שלא משתמשים בדאטה. יש להם את הדאטה, אבל הם לא עושים בה שימוש, והבעיה השנייה היא שדאטה חייבת לעבור טיוב, אחרת אתה פשוט טובע בתוכה, או שאתה לא מבין מה קורה בה, ויש כפילויות, ובאמת, השמיים הם הגבול מבחינת הבעיות. מצוין, נעבור לבעיה השלישית. דאטה שנמצאת בסיילוז, שהיא לא מאוחדת. מה בעצם הבעיה כאן? אז אנחנו רואים בהרבה מאוד ארגונים, ובעולם זה עוד יותר קיצוני מאשר בארץ, כי בארץ יש לכולם איזושהי יכולת לאלתר ולהסתכל על התמונה יותר גדולה. בחול אנשים חושבים מאוד בתוך קופסאות, וכל מחלקה דואגת לנתונים שלה, מנהלת את הנתונים שלה, והרבה פעמים כל נסיבות, אבל זה מתחיל מאיך שהם חונכו לחשוב עוד בבית ספר, אבל גם איך שהארגונים בנויים, הרבה מאוד פעמים הארגון משריש את הבעיה הזאת שכל מחלקה מטפלת בנתונים שלו, ולא בהכרח חולקת אותם עם אנשים אחרים. תן דוגמה לחברה שנתקלת בה אמיתית או דמיונית, ממש לא חשוב, אני רק רוצה להפוך את זה לפרקטי, שאתה מגיע לארגון ואתה שואל שאלה, ובעצם לכל מחלקה יש נתונים משלה, שהם לא חולקים אותו אחד, איך זה נראה? אז אני אתן רגע, בגלל שאנחנו בפודקאסט טכנולוגיה, נתחיל רגע מאצלנו בתוך הבית. אוקיי. כשאנחנו מפתחים. מנהל הפיתוח הרבה פעמים מעדיף שחלק מהמידע, לדוגמה ליעילות המתכנתים שלו, יהיה אצלו קרוב אליו, הוא לא רוצה לחלוק אותם עם כולם. ואז נתונים שיש מתוך מערכות המידע שמנהלות את הפיצ'רים, באגים, פרודקט וכולי, אתה צריך באמת לשכנע ולגרום לו להבין את החשיבות של לחלוק את המידע שיש לו במערכות האלה עם שאר הגורמים בארגון. אותו הדבר, זה די ברור לנו שאנשי ה-QA חייבים לחלוק את הבאגים שהם מוצאים. זה אאוטפוט שתמיד נחלוק. אבל יעילות של אנשי ה-QA, כמה אנחנו מספיקים לבדוק וכמה לא, זה נתונים שאחד הם לא רגילים לחפש, אבל גם אם יש להם אותם, הם לא תמיד יאהבו לחלוק. עכשיו, אולי בצדק. אולי בעצם מנהל הפיתוח אומר, מה אני צריך שכולם ידעו מה היעילות שלהם, זה עניין שלי. אז א', יש בזה צדק, אבל את הצדק הזה צריך לנהל. כי הצדק הזה הרבה פעמים גם פוגע בארגון. זאת אומרת, אם ההנהלה לא יודעת שבאופן יחסי, הפיתוח שלנו הוא לא אפקטיבי, יחסית למה שקורה בשוק, אז היא עיוורת לנתון שהוא מאוד חשוב לה. אז צריך לבסט בין הצורך של מנהלים, באמת שיהיה להם את היכולת לנהל בפרטיות שלהם במידה מסוימת, אבל גם איזה מידע חשוב לנו לחלוק, ואנחנו רוצים שאחרים יראו אותו. וזה הולך לדוגמה שנתתי לך קודם, על נתוני השער. יש מחלקת ביטחון, היא יודעת מי נכנס ומי לא, אבל היא לא בהכרח חולקת אותם עם מנהל השיפוץ, שקריטי לו לדעת כמה אנשים מכל סוג הגיעו באותו יום. תשמע, זה ביטחון, אנחנו לא חולקים את המידע הזה, אנחנו אוספים אותו במערכת שלנו, שהיא סגורה ויש בה המון סיסמאות, ואתה לא יכול לקבל גישה לדבר הזה. נכון, אז לפעמים לא צריך לתת לי גישה, או אסור לתת גישה, אבל אפשר לפתור את זה, אינטגרציות שיוציאו לי מידע שהוא מסונן רק עם הדברים שאני צריך, אבל החשיבות היא להבין קודם כל שהמידע קיים, ושיש עוד גורמים בארגון שצריכים לעשות שימוש במידע הזה. ברגע שיש את ההבנה הזאת ועובדים על זה, אפשר למצוא פתרונות. אני יכול לתת אין ספור דוגמאות לבעיות האלה, שמחלקות עובדות לבד, זאת אומרת מחלקת ההחזקה לא חולק את המידע במערכת מידע שלה עם מערכת התפעול. כל אחד מהם מנהל את אותו ציוד, אבל לא רוצה בהכרח, או לא יכול, בגלל דברים טכנולוגיים, או כל נסיבות,
לא חולק את המידע עם גורמים קריטיים אחרים. עכשיו, זה ברור שכשיש לך בעיה תפעולית, חלק מהפתרון, או מי שיצטרך, הבעיה תתגלגל לפתחו בסוף, זה איזשהו איש החזקה, והוא צריך לדעת איך זה נפתח, ועל ידי מי זה נפתח, ואם לא יהיה לו גישה לנתונים, יהיה לו מידע חסר. עדיין, אנחנו רואים את זה קורה כמעט בכל התעשייה. למה אמרת שזה נורא אופייני דווקא בחול ולא בארץ? תכף אני אשאל את אודי מה קורה בארץ, אבל אמרת זה מאוד מאוד שכיח בארצות הברית, או למה? יש שם עניין תרבותי? לגמרי, זאת אומרת, אני חושב שאנחנו חושבים קצת אחרת מאשר חלק גדול מהלקוחות שאנחנו רואים בעולם. בארצות הברית, ואני לא יודע להגיד לך שהשיטה שלנו, של האלתורים מתמידים היא יותר טובה או פחות טובה, אבל אנחנו יודעים לאלתר ולהסתכל על מה קורה מסביבנו, ולנסות לחכות את זה בצורה מאוד מרשימה. לקוחות, גם אירופאים, אבל בייחוד אמריקאים, בשביל לבנות אימפריה, לא זזים ימינה ושמאלה. זאת אומרת, זה גם חלק מהכוח שלהם, אבל זה גם מה שגורם לבעיות. זאת אומרת, אם אתה רוצה לבנות ארגון כמו מקדונלד, אי אפשר שכל סניף יעשה מה שהוא רוצה, הוא יאלתר. כולם עושים בדיוק את אותו הדבר, באותו זמן בישול, הכל מדוד על השנייה, וכולם עושים בדיוק אותו הדבר. זה חלק מהתרבות האמריקאית, זה חלק מהחינוך, זה, אתה יודע, לא משנה כמעט באיזה מלון אתה נופל בארצות הברית, באותה מגירה יהיה את אותו ספר תנ"ך, ויהיה לך את אותה מכונת קפה, והכל אותו הדבר זה שטנץ. ואף אחד לא חושב, טיפה מחוץ, לא חושב לשנות או לעשות משהו אחר. בארץ החשיבה היא קצת אחרת, כל מלון הוא טיפה שונה. אז אודי, מן הסתם, הבעיה הזאת היא רק בעיה שקורית בחול, ובארץ אין כזאת. זאת אומרת, אנחנו מהבחינה, לפחות יש בעיה אחת שאנחנו לא סובלים ממנה. היינו רוצים לחשוב ככה, תראה, זה נכון, אנחנו מאוד מאלתרים ומחפשים את הפתרונות, ואנחנו מאוד יצירתיים, זה מדהים. ולפעמים יש קצת יותר מדי יצירתיות, כן? יש רק מקדונלדס אחד בעולם, נכון? קוקה קולה, כן? אותה נוסחה, מאות שנים. יש סיבה למה הם מצליחים ובונים באמת אימפריות, כן? עכשיו, אם המטרה שלך באמת היא לא להיות אימפריה, בסדר גמור, כן? אתה רוצה להיות חדשני, פורץ דרך, מיוחד, יוניקורן, whatever, סבבה, אם זה היעד שלך. אבל יש עוד כמה אספקטים לנקודה הזאת. לעניין הזה של הסיילוס. נכון. שמה? איך זה בא לידי ביטוי אצלנו, פה במדינה הקטנה המזרח תיכונית שלנו? אז זהו, אז אתה יודע, יש את עניין המריטוקרטיה, כן? למשל בסין זה חלק מהתרבות, זה מריטוקרטיה. זה מי שטוב, מתקדם ומצליח, ואנחנו נלך לפי ההצלחות. עצם זה שאתה, נכון שאתה גאה בהצלחות שלך, אתה מפרסם אותם. אתה פותח אותם לכולם, בואו תראו. אחת הסיבות שאתה רוצה לשמור את הדאטה לעצמך, או את הנתונים על המחלקה שלך, זה כי אתה פחות גאה, אוקיי? וכי אתה מפחד שיגעו לך, יעשו לך, ישנו לך, יזיזו לך. ואלה דברים שצריך להתחיל להיפטר מהם. ואנחנו מדברים היום המון עם ארגונים על דמוקרטיזציה של הדאטה. אנחנו מדברים על קודם כל לפתוח, שהדאטה הוא של כולם, אוקיי? ולכולם יש זכויות על הדאטה הזה. ולאו דווקא תענה שאם מישהו יראה שאתה, אולי מישהו יעזור לך לתקן ולייעל את המחלקה שלך, אם יראו שהדאטה שלך אולי, לפי נתונים יראו שאולי אפשר לייעל משהו, למה לא לתמוך בדבר כזה? למה להסתיר? אז זה אספקט אחד, שהוא מאוד, שוב פעם, הוא מאוד אנושי. אבל יש עוד אספקטים שלא ייגעו לי, שלא ישנו לי, אוקיי, זה שלי, ולפי זה אני מנהל, לפי זה אני יודע, ושלא יתערבו, כן? ואתה לא רואה את טובת הארגון. זאת אומרת, אתה לא, אם אתה בא ואתה אומר, או זה צריך להגיע מלמעלה, זה טופ דאון. יש לנו יעד, יש לנו מטרה. למשל, בארגון שאני עובד בו, בסיילספורס, כל עובד עד הכי קטן וזוטר, יודע מה מטרות הארגון, כל שנה בדיוק, מחדירים לנו את זה למוח. אנחנו יודעים בדיוק למה אנחנו קמים בבוקר ובאים לעבודה. ואני רואה שזה חסר, שאני בא ואני יושב עם איזשהו DBA, על איזושהי בעיה, ואנחנו יושבים על המערכות שלו, ואני יושב לידו. ואני, בתמימות אני שואל אותו, זה לא בתמימות, זה בכוונה. תגיד, למה אתה עושה את זה? לא יודע, מה העבודה שלך פה? אני ה-DBA,
ולמה אתה עושה? למה כל הניתוחים האלה פה? אני לא יודע, ביקשו ממני. זה השורש של הבעיה. אוקיי, שהוא תקוע בעולם שלו בזה, כי המנהל שלו אמר לו, הוא לא פתח אותו החוצה, זה לא רק הדאטה, זה גם ההון האנושי. צריך להיות גאה במה שהוא עושה ולהבין למה הוא עושה את זה, וזה כבר יפתור לך המון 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 בעיות טכנולוגיות, עצם זה שהתפיסה תהיה במקום הנכון. אפשר אבל לטעון שלפחות המנכ"לים, הם רואים את כל המידע. זאת אומרת, אולי מחלקת השיווק ומחלקת המחירות ומחלקת ההחזקה, הם לא חולקים ביניהם מידע. אבל למעלה, המנכ"ל, הוא בסוף מקבל את כל המידע, אז אולי זאת לא בעיה כזאת חמורה. הוא רואה, הכל בסדר. הוא רואה? לא תמיד. מה זאת אומרת לא תמיד? הוא המנכ"ל. אני אפילו הייתי אומר בדרך כלל לא. תסבירו לי. במקומות שבהם יש את התרבות הזאת של לא לחשוף את המידע. ועוד פעם, לפעמים בכוונה, לפעמים בלי כוונה. אין תרבות של לשתף מידע ולחלוק מידע. הרבה פעמים זה נובע מהמנכ"ל, או שזה לפחות יגיע עד למנכ"ל, הוא לא יראה את המידע. זאת אומרת, בארגונים שבהם המידע ושיתוף המידע הם ערך, או בעלי חשיבות, אז זה קורה בכל המחלקות וגם למנכ"ל. במקומות שבהם פחות מתעסקים בזה, במקומות שבהם כל אחד שומר את המידע לעצמו, סביר להניח, ומה שאנחנו רואים זה בדרך כלל גם ההנהלה לא תכיר את הנתונים. ההנהלה לא מבינה שיש כאן בעיה, לא דופקת על השולחן ואומרת, חברים, מה קורה פה? אנחנו מבקשים משהו, לא מקבלים, מה, הם לא מעורבים? אני חושב שברוב המקומות הבריאים, כשההנהלה תגיד אני צריכה את הנתונים, מתקבל את הנתונים. אוקיי. היא לא יודעת לבקש אותם. אני חושב שעוד פעם, כשאנחנו מסתכלים על הבעיה הזאת של ניהול נתונים, אני חושב שכל מי שלמד בבית ספר לניהול עד לפני 10 שנים, לא התעסק עם זה בכלל. לא היה קורסים, אני לא חושב שעד היום יש, אבל לא מלמדים את החשיבות של המידע, איך להביא את המידע. מלמדים אותך מנהל עסקים, אבל לא מלמדים אותך מה לדרוש, איך לנהל את זה. כל הדברים שדיברנו עליהם היום, לא באמת מלמדים אותם. עכשיו, מי שגדל בעשור האחרון לתפקידי ניהול, כנראה מבין אותם, כי הוא גדל לתוך עולם הרבה יותר טכנולוגי. אבל רוב המנהלים בתעשיות שבהם אנחנו מדברים, הם אנשים קצת יותר מבוגרים, שקצת פחות מכירים את העולמות האלה, ולא יודעים אפילו מה לבקש. ויכול להיות שהם גם גדלו בתוך הארגון, וזה ה-DNA התרבותי של הארגון. לגמרי, בדיוק. איך פותרים? איך מתמודדים עם בעיה כזאת, שהיא בחלקה בעיה תרבותית, כמו שאתה מדגיש פעם אחר פעם, אודי, הבעיות הן בעיות אנושיות, הן לא בעיקר בעיות טכנולוגיות, אבל איך ניגשים אל הבעיה הזאת, ומורידים את המחיצות, ומייצרים את הדמוקרטיזציה הזאת שאתה מדבר עליה. כן, אז בעיקרון, מה שאנחנו חשבנו שיפתור, בגלל שקשה לשנות את האנשים, בוא נעזור לאנשים לייצר את השינוי הזה. חשבנו, לפני כמה שנים, באמת חשבנו איך אנחנו מכניסים באמת שינוי לעולם ניהול הדאטה, או עולם הדאטה פלטפורמס. כי יש המון דאטה פלטפורמס, זה פלטפורמות שמטפלות בדאטה. הם לא הביאו שום בשורה, הם לא השתנו, וגם שמעתי פודקאסט עם אחד אבות תורת הדאטה, סליחה, והוא אמר, תקשיב, מ-1980 עד היום אני לא ראיתי באמת איזשהו שינוי, משהו מדהים, כן? מדבר פה על 40 שנה אחורה, וזה בן אדם שראה דבר או שניים. באנו ואמרנו, אנחנו נקים פלטפורמה שהיא חושבת אחרת על ניהול דאטה וכן הלאה. אז קודם כל, כמו שאמרנו, הדאטה חייב לזרום, הוא לא יעצור בשום סיילו. אוקיי, זה קונספט מספר אחד. הוא נכנס והוא עושה עבודה, והוא צריך לצאת עם איזושהי מטרה. הוא צריך לעשות משהו בסוף, אחרת אני לא אתחיל איתו בכלל. אוקיי. אם אני לא מתחיל מהסוף, זאת אומרת, למה ומה הוא יעשה, אני לא אסוף אותו. 2, אנחנו מאפשרים לכל המחלקות ולכל מקורות הדאטה להתחבר למקום אחד, שבו אנחנו עושים עבור הלקוח, מה שנקרא, את העבודה הקשה הזאת של ההרמוניזציה, של אותו טיוב וקונסולידציה ודידופינג וכל מציאת הכפילויות והניקוי והסטנדרטיזציה. זאת אומרת שתאריך יהיה בפורמט אחד בכל הארגון, ולא משנה איך הוא התחיל, באיזה פורמט הוא התחיל. אוקיי. אוקיי? זה סתם דוגמה לסטנדרטיזציה. זה דוגמה לטיוב, כן. כן, לסטנדרטיזציה. אבל תחשוב שיש לי מספר מקורות, שכולם בסופו של דבר
צריכים בסוף להגיע לאיזשהו סטרים קוהרנטי אחד של נתונים, שאיתו אפשר לקחת החלטות ניהוליות, נבונות, כשיש לי אמת אחת בסוף. אז כל המטרה היא אמת אחת, וסטרים קוהרנטי, וההנהלה יכולה לשבת על התוצאה של הסטרים הזה, ולקבל החלטות בריל טיים, כי זה גם אחד העקרונות שזה, היום זה חייב לעבוד בריל טיים. אז בעצם אתה אומר שבניתם פלטפורמה שמלכתחילה שוברת את המחיצות, כי כל המידע מגיע למקום מאוחד? כן, היא מחייבת אותך לשבור את המחיצות. זאת אומרת, היא באה ואומרת לך, תקשיב, אתה הולך ללמוד משהו חדש היום. אוקיי? מעכשיו עובדים אחרת. קודם כל אנחנו שוברים מחיצות, אנחנו מחברים את כל המקורות, אנחנו נותנים לכולם לראות, בהתאם כמובן להבטחת מידע, ופרטיות המידע והרשאות, ודאי, אבל עדיין אנחנו רוצים שתהיה פה, שיש דאטה שיירינג יותר רחב ממה שנהוג עד היום, וזה רק לטובת כולם בסופו של דבר, כן. תגיד, אמיר, איך מקבלים בארגונים משפט כמו, אנחנו עומדים לעשות דברים אחרת, מעכשיו אין יותר, איך זה מתקבל? אז א', בכל ארגון זה מתקבל אחרת. אין כאן פתרון, זה לא בעיה אחידה בכל הארגונים, והפתרונות הם לא זהים. אבל באמת, מעבר לזה שאתה מביא טכנולוגיות, ואתה עושה הדרכות על טכנולוגיות, צריך להבין ששינוי ושינוי ארגוני הוא תהליך מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, לקחת ארגון שלא עבד דיגיטלית, או לא עבד מבוסס נתונים, ולהביא אותו לעבוד נתונים, זה לא מספיק לתת לו כלים, זה לא מספיק לעשות הדרכות על הכלים שהבאת, ולך להשתמש בנתונים. השינוי הוא משהו הרבה יותר קשה. בהקשר הזה, יש ספר שאנחנו משתמשים בו הרבה, קוראים לו The Switch, שהוא מסביר על כמה קשה לבן אדם לעשות שינוי. כולנו מכירים את זה שאנחנו יודעים שאנחנו אולי רוצים לעשות יותר ספורט, אבל לא מצליחים להביא את עצמנו שם, רוצים להתחיל דיאטה ולא מצליחים להביא אותנו שם. לעשות שינוי בהרגלים זה משהו מאוד קשה. ובספר הזה הוא מוביל אותך לדרך של איך עושים שינוי, בדימוי של פיל, בן אדם שרוכב על פיל בתוך איזה שביל בג'ונגל. ואתה עכשיו רוצה שהפיל ילך למקום אחר, במקום צפונה שילך מזרחה. איך אתה עושה את זה? אז הרוכב הוא הרציונל, הוא ההדרכות, הוא להסביר למה אנחנו רוצים ללכת, מה החשיבות של זה, כל הדברים שדיברנו עליהם עכשיו, זה הרוכב על הפיל. וגם אם תסביר לו את זה וגם תלמד אותו, וברציונל הוא יבין את זה, עדיין לעשות את השינוי זה מאוד קשה. הפיל במטאפורה שבספר, הוא הרגש, ואם אתה רוצה באמת לעשות שינוי ולהתחיל לזוז מזרחה, אתה צריך לטפל גם בפיל וגם, או ברגש. אתה צריך לגרום לאנשים לרצות את השינוי, להבין מה יוצא להם מזה, להבין לא רק איך שזה טריינינג, אלא באמת לגרום להם לרצות. ויש שיטות, תגמולים, להבין כל אחד מה מניע אותו, ולשחק את הקלפים האלה, מולו, ולפעמים בכל מחלקה זה קלפים אחרים. אבל הדבר השלישי, שלפעמים הוא הכי קל, זה השביל. זאת אומרת, אם יש שביל שהולך צפונה, הפיל ילך צפונה. אם השביל ילך מזרחה, יש סיכוי טוב שהפיל ילך על השביל. והשאלה זה איך אתה מייצר את השבילים. אז הכלי שאודי דיבר עליו, שפותח חסמים, שעושה דמוקרטיזציה, עושה דמוקרטיזציה של הנתונים, כל הדברים האלה הם במסגרת השביל. כן. הם דברים שאנחנו יכולים לעשות. זאת אומרת, אחד הדברים שאנחנו ראינו, שבאותם פרויקטים מאוד מורכבים, כל יום מדפיסים לאנשים את המשימות שהם צריכים לעשות היום, ומביאים להם את זה מודפס. ואז אף אחד לא מסתכל במערכת מידע, אם זה משתנה במהלך היום, אם עדיפות השתנתה, אם דברים קרו, אף אחד לא רואה את זה, כי עובדים דפים מודפסים. השביל, או איך אתה גורם לעשות את השינוי, תזיז את המדפסת, תרחיק את המדפסת, אל תמנע את היכולת להדפיס, רק תיקח אותה לבניין השני. ואז אנשים פתאום כבר יותר קל להם להסתכל על הטאבלט שלהם או על הטלפון שלהם ולראות את הנתונים בלייב במקום ההדפסה. אז הדוגמאות האלה של לחשוב רגע, איך אני משנה את השביל הזה, איך אני גורם לאנשים לשנות את ההרגלים, ברגע שההנהלה כבר החליטה שהיא צריכה לעשות שינוי והיא רוצה לעשות שינוי, אז להסתכל גם על ההדרכה, גם על הרגש ואיך אני גורם לאנשים לרצות את השינוי, אבל בייחוד איך אני מייצר שבילים
יותר נוחים להתחיל לעבוד עם הדאטה הזה. אתם יודעים, אנחנו מדברים פה הרבה על האופן שבו ארגונים צריכים לבצע הכנות ושינויים, והכל זה באמת נועד בשביל שתהיה להם כניסה יותר חלקה לעולם הבינה המלאכותית, וזה קשור בין השאר להשתמש בדאטה, לאסוף דאטה, לטייב דאטה, דמוקרטיזציה של הדאטה, כל הדברים שדיברנו עליהם בדקות האחרונות, אבל השאלה היא, האם רק אחרי שארגונים עושים את זה, שזה תהליכים לפעמים מאוד ארוכים, הם יכולים להתחיל לנצל את היתרונות של מהפכת הבינה המלאכותית, או שמה, הם יכולים להשתמש בכל מיני מערכות ובכל מיני פתרונות של בינה מלאכותית כבר היום, כי כבר היום הם מתמודדים עם כל מיני פרויקטים שיש בהם, שהעלות שלהם היא מאוד גדולה, ומחיר הטעות יכול להיות מאוד גדול. הם צריכים לחכות עד הסוף, אודי, או תן לי משהו. תראה, הם לא צריכים לחכות עד הסוף, כי יש כמובן המון דברים שאפשר לעשות כבר היום עם מה שיש, ולשמחתנו גם יש לנו AI שמאוד עוזר לנו גם לטפל בבעיות האלה. תסביר. אז יש לי, היום אנחנו בווייב או בגל השלישי או 3.5 של הבינה המלאכותית. הווייב הראשון, רק ככה להסביר שנייה על מה אני מתכוון, הגל הראשון היה ה-Predictive AI. AI שמסתכל על נתונים ונתן, אמר לי צפי, חוזי וכאלה, אם תעשה ככה אז ככה. הגל השני היה Assistive AI, AI שעזר לי. זאת אומרת, ChatGPT שענה לי על שאלות, או כתב לי מיילים יפה יותר, או תיקן לי טעויות וכן הלאה. וזה עזר לנו לבנות בעולם העסקי את מה שקראו לו ה-co-pilots. העוזר שישב לידי ועזר לי. הגל השלישי זה גל של ה-agents, של ה-agentic AI. אני חושב ש-agentic זו לא מילה אמיתית, אבל הטבענו אותה. agentic AI, כן, התחלנו להשתמש במילה הזאת, וקראנו לסוכני AI, האוטונומיים שלנו, agents, ובעצם הם יושבים לצד האדם ומחקים את הפעולות שלו, הם עושים פעולות, הם עושים פעולות, הם לא רק עוזרים לי, הם לא כותבים לי מיילים, זה כבר לא מעניין, זה כבר לא הבעיה, כן? אבל הם כן יודעים לעשות עבודה. אז אני יכול להגדיר להם שהעבודה שלהם זה להסתכל על כמויות מאוד גדולות של דאטה ולסכם לי, או להצביע לי על כפילויות או על טעויות. להציע לי מקומות שבהם אני יכול לשנות ולייצר governance על הדאטה. אז ה-AI קודם כל יכול לעזור לי להתחיל לטפל בבעיה, אבל בזמן הזה אני גם יכול להשתמש ב-AI, זה גם, אני רואה את זה המון בעולמות של מובידאו, עם כמויות הדאטה ה-unstructured. אז unstructured data מטבעו הוא unstructured, זאת אומרת אין לו סכמה. והיום אנחנו מטפלים ב-unstructured data עם דאטאבייסים ייעודיים לזה, כן? שהם נקראים vector databases, כן? לא ניכנס לאיך זה עובד, אבל אנחנו יודעים לפרק את הכמויות דאטה הלא מובנות האלה לצ'אנקים, וה-AI ידע יותר בקלות לקרוא אותם, להבין אותם, לסכם אותם וכן הלאה. אבל הם גם משמשים לי כמקור מידע, מקור מידע מהימן עבור ה-AI שלי. זאת אומרת, מה שאנחנו קוראים לו RAG, אוקיי? אז RAG בעולמות ה-AI, Retrieval Augmented Generation, ובעצם ה-AI מסתמך על דאטה שאני נתתי לו, שהוא דאטה עסקי. אוקיי, אז למשל, המון מסמכים של how to, או guides, או מסמכי, למשל בעולמות שלך, אמיר, נכון, מסמכים של מכונות, או נכון, ספרי מכונה, או ספרי טיפול, שהם יכולים להגיע למאות ואלפי עמודים של המון טקסט. אוקיי, מה עושים איתם? אז היום חברות כאלה יכולות, מה שנקרא, לעשות איזשהו קיצור דרך, ולהפעיל סוכן שיבוא ויגיד להם, על סמך כל המידע הזה, האדם עצמו כבר לא יצטרך ללמוד, או לפשפש בדפים ולחפש את עמוד 300 בשביל לראות האם הוא עושה ככה או ככה, אלא אותו AI יוכל להכווין אותו מה השלב הבא שלו,
מה הוא צריך לעשות, מה הפעולות שהוא צריך לעשות, כולל להביא לו את הקונטקסט, זאת אומרת, להביא לו את הציטוט, או את אותו הפניה למקור. עכשיו אני מתחיל לרדת לסוף דעתך. אתה בעצם אומר, אפשר להשתמש היום בכלים שהם, חלקם הם off the shelf, נכון? שהם פשוט קיימים כדי להתחיל לעשות סדר בתוך החברה, כדי לקצר תהליכים ארגוניים, לזה אתה מתכוון? נכון מאוד, כן, כן. אתה יכול כבר לקפוץ כמה שלבים קדימה, ולפחות בעולמות האלה, כבר לתת לסוכנים האוטונומיים, לעזור למנהלי הפרויקטים שלך, למנהלי מחלקות וכן הלאה, אפילו לאנשי שטח, לעשות עבודה יעיל יותר, עם פחות טעויות, מוכוון, שלב אחרי שלב, שהם לא צריכו לנחש, שהם לא צריכו להחליט, ובאותו זמן להשתמש גם בסוכנים שיעזרו לך לקבל תובנות על הדאטה ולהחליט איך אני רוצה, איך לטייב אותו ואיזה governance אני צריך לשים עליו. עד כמה יש התלהבות להיכנס לעולם הזה? כי זה נשמע לי כמו משהו שמתאים לאיזושהי חברה קטנה ובינונית, אבל כאשר אנחנו מדברים על חברות פטרוכימיות, או חברות בכלל תעשייתיות, השטראוס של העולם, הוויזה קל של העולם, מה הם צריכים שכל אחד יתחיל להוריד לו פתאום איזה כלי של גוגל שנמצא בסטודיו שלהם, ויתחיל לעשות עניינים? זאת אומרת, עד כמה זה באמת מציאותי, שארגונים יתחילו להיכנס לעולם הזה בצורה כזאת? אז נגעת פה בהרבה דברים, אני אנסה רגע ללכת אחד אחד. קודם כל, המשרה הוא מאוד גדול, זאת אומרת, אנחנו רואים חברות שישנות וכאילו עוד לא ערות לזה שהעולם משתנה סביב היכולות של ה-AI, ואנחנו רואים חברות שממש מתעסקות עם זה כל הזמן, בכל המחלקות של הארגונים, הם מנסים להכניס כל מיני כלי AI. אז זה לשאלה הראשונה, כמה זה, אז יש מכל הסוגים, כמובן שאנחנו מאמינים שמי שלא מתחיל להתעסק עם זה עכשיו, ימצא את עצמו דינוזאור די מהר, בקצב שזה מתפתח. אני רוצה להוסיף פה משהו מאוד חשוב בעולם הזה, שכל מחלקה מנסה, או חלקים שונים בארגון מנסים, לא תמיד הם מנסים עם החשיבה של הבטחת מידע, פרטיות המידע וכן הלאה, ופה הסיכון הגדול. זאת אומרת, הם מסתכלים על ה-consumer AI, על העולמות האלה, שאני היום בטלפון יש לי גם Perplexity, גם ChatGPT, גם Gemini, אוקיי, אבל אלה consumer grade, זאת אומרת, אלה באים לפתור לי את הבעיות האנושיות שלי העצמיות. בחברה שיש לי אחריות מאוד גדולה על נתוני לקוח, פרטיות מידע, דברים כאלה, אני לא יכול להסתמך, אני לא יכול לשלוח את המידע הזה סתם ככה ל-ChatGPT. ופה הם נופלים הרבה פעמים פשוט בטעות, כן? הם פשוט לא שמים לב שהם משתמשים בכלים שהם לא enterprise grade, שהם לא secure enough. הם חושבים שיכולים לעשות הכל כמו שהם עושים בבית. כן. אני חושב שאודי קלה בול, זאת אומרת, ארגונים שלא מתעסקים בזה, שאין מי שיתעסק עם זה, ועוד פעם, הנחת העבודה שהמנכ"לים עסוקים מאוד ולא מבינים בדברים האלה, והם צריכים לידם איזה Chief Data או Chief AI Officer, כבר עוד מעט נצטרך להתחיל לראות בארגונים. מי שיתעסק בדברים האלה ויבין, אני מאפשר לעובדים שלי, אפילו רק לנסח אימיילים באיזה ChatGPT, או שהמידע הזה סודי או לא, איך מאמנים את האנשים ואיך לעשות זה. אבל אם אנחנו רוצים שהוא יעשה את זה יותר יעיל, צריך לפתוח אותו למערכות המידע בארגון. זאת אומרת, אני לא רוצה שהוא ינסח לי אימייל על בסיס מידע גנרי עולמי. אני רוצה שהוא יסתכל על ה-CRM שלי, ידע מתי הייתי עם הלקוח הזה בקשר, וידע לכתוב אימייל הרבה יותר מדויק. ואז אני צריך באמת לחבר את אותם כלי AI למקורות מידע בארגון. ופה נכנס נושא של פרטיות והבטחת מידע, ובאמת איזה מידע יש שם, וזה הולך לכל הנושאים שדיברנו עליהם. אחד מהם זה באמת איך מחברים מקורות מידע שונים, או different siloed, ומאחדים אותם למקום אחד. זה הולך באיזה קצב אני עושה את זה, מי מתעסק עם זה, איך אני חושף את זה, את המידע שכבר איבדתי לעוד מקומות בארגון, שלא רק מחלקה אחת תרוויח מהדבר הזה. אני חושב שהעולמות האלה משתנים כל כך מהר, וממש כל חודש אנחנו רואים שינויים גם בכלים, גם בתוצרים שלהם וגם בשימוש, אבל אני חושב שהשורה התחתונה זה ש-AI כאן, ומי שלא מתחיל להשתמש בו, הוא כבר די מאחר את הרכבת. זאת אומרת, אבל אם אתה רוצה להשיג ממנו יותר בטווח הרחוק, בעוד 2-3, אז אתה צריך להתעסק במידע שלך, בנתונים שלך, באיך אתה מאחד אותם, כל הנושאים שדיברנו עליהם, שהם משפיעים גם על יכולות ההחלטה שלך כמנהל, מן הסתם אותה רמת השפעה,
יש להם גם על כלי AI שתחבר. ואם אתה רוצה ש-AI ייתן לך תבונות או תשובות יותר טובות, או יחליף את האנשים שלך יותר טוב, אתה חייב שיהיה לו מקורות מידע אמינים, טובים, זמינים, וזה חלק מהמשחק שחברות צריכות, אם הם לא שמה, להתחיל להתעסק בו. אני רוצה רגע לדבר על האופן שבו סיילספורס נכנסת בכלל לכל התמונה, כי בכלל לא הזכרנו את הפתרונות שלה, היא בכלל יש לה מה לומר בעולמות האלה של שימוש בדאטה וטיוב דאטה ואייג'נטים, זאת אומרת, זה משהו שהיא בכלל בתוכו? ודאי, אז אנחנו רואים את עצמנו כסוג של פורצי דרך בתחום הזה, זאת אומרת, אנחנו CRM או פלטפורמה ניהול עסקית הראשונה שבעצם כללה AI בפנים, קודם כל. היום אנחנו בכלל חברת, אתה יודע, CRM, AI ודאטה. ככה אנחנו מגדירים את עצמנו וככה אנחנו גם פועלים. הפלטפורמה שלנו היום היא, אתה יודע, היא agent first. זאת אומרת, כל דבר שזמין בפלטפורמה הוא גם זמין לאג'נטס. אז זאת אומרת, תחשוב על זה שאתה תקים סוכן שיעזור לא רק לך, אלא גם ללקוחות שלך. יעזור להם לקבל שירות טוב יותר, לפתור בעיות, לשאול על עצמם שאלות, וזה בזכות זה שהוא יושב על הדאטה של הארגון. עכשיו, הדאטה קלאוד שלנו, הפלטפורמת הדאטה שלנו, היא זאת ששוברת את הסיילוז, היא זאת שמאחדת, היא זאת שמאחדת את כל מקורות הדאטה למקום אחד, מייצרת את ההורמוניזציה ואת הדמוקרטיזציה של הדאטה, ומאפשרת לכולם גישה לדאטה בצורה נכונה, ומאפשרת ל-AI להזות פחות, מה שנקרא. כי אנחנו יודעים, AI רוצה מאוד לרצות. כן. הוא נורא רוצה לענות לך, אפילו אם זה לא תמיד נכון. לפעמים אתה גם יכול לעשות עליו מניפולציות. ראינו כבר מקרים שאנשים הצליחו לעשות מניפולציה על AI ולגרום לו לשחק לטובתם ולפגוע בחברה שאותה הוא ייצג. אז אנחנו רוצים שלא יתאפשרו מניפולציות כאלה, אז אנחנו צריכים guardrails ל-AI, אוקיי? ואנחנו צריכים שהוא לא יהזה, שהוא יענה לי תשובות מאוד מאוד מדויקות, מאוד נכונות ורלוונטיות אליי כשואל. ולכן, דאטה קלאוד פלוס האג'נטס שיושבים על הדאטה קלאוד, שמחובר ל-CRM, מחובר לכל מערכות הארגון, זה פתרון הוליסטי שלדעתנו נותן, אתה יודע, נותן קפיצת מדרגה לכל ארגון שחווה את הקשיים האלה היום. אני בדרך כלל מסיים עם שאלון. אתה מכיר אותו, אודי, אתה עברת את השאלון הזה, אבל הפרק הזה הוא קצת אחר. חשבתי שאני אהיה איתכם פה 20 דקות, אנחנו פה המון זמן, כי יש לנו המון על מה לדבר, זה באמת נושא מאוד גדול. אני רוצה לעשות פה משהו קצת אחר, ולשאול את שניכם 3 שאלות קצרות בנוגע לדברים שדיברנו עליהם. הנה השאלה הראשונה. מאיפה מתחילים? אני אסביר. אתם תיארתם פה הרבה מאוד בעיות, חלקן הן בעיות עומק, חלקן הן בעיות טכנולוגיות, חלקן הן בעיות ניהוליות, חלקן הן בעיות תרבותיות, ואני בתור מנהל של ארגון, רוצה להיכנס ולהתחיל לעשות סדר, מאיפה מתחילים, מהו הדבר הראשון שאני צריך לאחוז בו, ומשם להתחיל. אני אתחיל? קדימה. קדימה, אודי. אני חושב בוא נגיד, נקודת הפתיחה היא החלטה אמיצה, אוקיי? אז מצטער שאני נותן לך פה איזשהו עכשיו, אוקיי, תטמיע זה או תתקין זה. בדיוק, ציפיתי שתגיד לי את תטמיע זה. בדיוק, נו. לא, אתה צריך החלטה אמיצה של מנכ"ל, של CFO, שיבוא ויגבה את זה בתקציב, כי תמיד התירוץ שאני מקבל כל הזמן, זה שזה לא בתקציב, זה לא בתוכנית, זה לא בתקציב, זה לא יאושר, זה עולה המון כסף. זה לא עולה המון כסף. זה ROI מובטח. זה דבר שאתה רק צריך להסתכל טיפה קדימה, לבנות תוכנית עסקית לדבר הזה, ולראות את ה-ROI שבזה. כל CFO שיראה תוכנית שאתה תציב לו עם ROI מובטח, יאשר לך את הדבר הזה, ואתה צריך להתחיל. אוקיי? אתה צריך לעשות את זה, ופשוט עם אומץ, אתה צריך CFO אמיץ שיגבה את זה. אולי זה הטיפ. אתה צריך להתחיל מ-CFO אמיץ. צריך להתחיל מ-CFO אמיץ, ו-CEO שיגיד, יאללה, אנחנו משנים את החברה, אנחנו הולכים על זה. אני לא יכול לחכות עכשיו עוד שנה, ולהתחיל להטמיע דברים שאנשים התחילו, או חברות התחילו להטמיע לפני 5 ו10 שנים. אני לא רוצה להיות יותר מאחורי כולם.
אמיר דיבר על התחרות, וזה בדיוק זה, התחרות נושפת בעורפם של כולם, מי שישכיל להטמיע את זה נכון, ינצח בתחרות הזאת. אז אודי אומר לי, תבחר CFO אמיץ. מה אתה אומר לי? אולי שנמצא כזה, אז יהיה יותר קל. עד כדי כך קשה למצוא CFO אמיצים? אני חושב ש-CFO, אני לא יודע אם אנחנו רוצים את זה בתוכנית או לא, אבל אני חושב שבגדול CFO הוא מישהו בהגדרה מאוד שמרן. אגב, במידה מסוימת של צדק. בצדק, אבל בגדול הוא שמרן, והוא הרבה פעמים, לא תמיד, אבל הרבה פעמים הוא אנטי חדשנות, הוא רגיל לשטנצים שלו, לדוחות שלו, שהם... אל תביאו לי חדשנות עכשיו. אז תגיד לי אתה מאיפה להתחיל, אם לא מתחילים מה-CFO, כי הם טיפוסים מטבעם שמרנים, מאיפה מתחילים? א', חייבים אולי תקציב ו-CFO, אבל אני חושב שהשינוי מתחיל קודם כל במודעות, ובונים OKRs או מטרות סביב זה. אם מנכ"ל יבוא ויגיד, אני רוצה לשפר את הרווחיות שלנו, את ההכנסות שלנו ב10%, איך נגיע לזה? באמצעות זה שננהל יותר נכון את הנתונים ונסנן את הלקוחות המועדפים או לא, אז כל שאר הארגון מבין שהוא צריך להתעסק עם הדאטה ואיך לסנן את הלקוחות, אז אני חושב שאם אתה מגדיר את זה או כמטרה או כדרך המדידה למטרה, אתה תגרום לשינוי להתחיל. אני חושב שהדבר הנוסף זה שבאמת המנהלים השונים בארגון צריכים לחשוב, כמו שמה שאנחנו עושים דרך אגב בעולמות של הפרודקט הרבה, צריך לבוא ולחשוב איפה אני אקבל value הכי גבוה מהדאטה הזה, במאמץ שהוא סביר או הכי קטן. ההשוואה בין מה ייתן הרבה value, what will move the needle, אל מול כמה אני צריך להתאמץ בשביל תאב את זה. זאת אומרת, אם טיוב הנתונים הוא מאמץ שהוא גדול מדי, והתוצאות, אז בואו לא יהיו שוות את זה, בואו לא נתעסק עם זה. אבל יש הרבה מקומות שבמאמץ קטן יחסית, או באמצעות כלים, כמו שסיילספורס מביאים, אייג'נטים כאלה, שיעזרו לי לטייב את הנתונים שלי, לאסוף את הנתונים, לחשוף את הנתונים, אני יכול לתת value מאוד גבוה, אלה המקומות שבהם כדאי להתחיל. שאלה שנייה, מהו הפח הכי שכיח שלתוכו נופלים ארגונים? במילים אחרות, מהי הטעות שאתם רואים? שארגונים עושים פעם אחר פעם, אחר פעם, אחר פעם, אחר פעם, כאשר הם ניגשים לכל האירוע הזה. מה הטעות הכי גדולה שלהם, או הכי שכיחה? אני חושב שהטעות הכי שכיחה, זה לפחד מלהתחיל, או שהם לא זזים, או שהם טובעים בהרגלים הישנים שלהם. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי מה התחרות שלנו, היא לא עוד כלים יותר מתוחכמים בשוק, היא לגרום לאנשים לקום, ולהתחיל להשתמש בכלים דיגיטליים ובנתונים. אז זה לדעתי הפח מספר אחד. אודי? אני רואה את זה בוורטיקלים השונים, או באינדסטריז השונים, כן? בעולמות ההייטק, אתה יותר רואה את זה, או בחברות היותר טכנולוגיות, טק-סאבי, אתה יותר רואה שקופצים לפתרון לפני שהם מבינים את הבעיה. אז זאת אומרת, הפתרון שלהם הוא אוטומטית רכישה. אוטומטית. זה טעות. זה באמת טעות. זה קודם כל אני הולך ואני קונה טכנולוגיה, ואיזה טכנולוגיה אני קונה? זאת שיש לשכן שלי. ברור. זה כל כך מפריע, אתה רואה את זה, זה צורם. ובאזורים היותר מסורתיים, אוקיי, אני רואה דווקא את הבירוקרטיה, ואת הכבדות, ואת הפחד מלעשות את השינוי. זאת אומרת, יש לי איזשהו ERP ישן, שאני בניתי עליו במשך שנים, גם CRM, וגם ניהול פרויקטים, וגם זה וגם זה. הכל בניתי על ה-ERP, וזה לא נכון, והוא לא מחזיק, והוא כבד, ואף אחד לא יודע להשתמש בו. אני כל כך פחד לגעת בו. זה כמו מגדל קלפים. כן. וזה משתק, הפחד משתק. צריך אומץ. אומץ, אנחנו חוזרים לאומץ. זה מזכיר לי, יש איזשהו מין ציטוט כזה של איינשטיין, שאתה אף פעם לא יודע אם הוא אמר את זה או לא, שאם היו נותנים לו לפתור בעיה, היו נותנים לו שעה כדי לפתור בעיה, הוא היה מקדיש 55 דקות כדי להבין את הבעיה, ו5 דקות כדי לעבוד על הפתרון. זאת אומרת, זה בדיוק העניין הזה שאתה אמרת, שצריך להבין קודם את הבעיה לפני שאתה רץ לקנות משהו. בדיוק. שאלה אחרונה, אני נותן לכם 3 דקות עם המנכ"ל של החברה, שאליה אתם נכנסתם. אתם יכולים להיכנס איתו לחדר, סוגרים את הדלת שלכם 3 דקות, רגע לפני שאתם נכנסים לתוך הארגון ועושים שם את מה שאתם עושים, את הקסמים שלכם. מה אתם אומרים לו? מה המסר הכי חשוב? הוא מנכ"ל עסוק, יש לכם רק 3 דקות, מה המסר הכי חשוב להעביר לו? עם מה אתה מתחיל, אמיר? אני חושב שהמסר שאני הייתי מתחיל איתו, זה התורה של דרווין.
זה לא בהכרח חזק מי שישרוד, זה מי שיתאים את עצמו לשינויים. והעולם משתנה, הוא השתנה ב10 שנים האחרונות עם Industry 4.0, עם IoT, עם טכנולוגיות מובייל, דור 5 של המובייל. העולם השתנה. מי שלא יתאים את עצמו לשינוי, יישאר מאחור ולא ישרוד. אודי? אני הייתי שואל אותו, לאן אתה רוצה לקחת את החברה, איפה אתה רואה את החברה שלך עוד 3 או 5 שנים? זה ברור, אני רוצה שתהיה יותר גדולה, יותר רווחית. לא סתם. ומה, כן, באמת, איפה אתה, אבל דבר אחד, לא נלך לזה. אוקיי. איפה באמת מה המטרה שאתה באמת אתה רוצה להילחם עבורה, ומה מונע ממך להגיע לזה? וברגע שיגדיר לי מה מונע ממנו, מה אותו קושי, מה אותו מכשול שאנחנו צריכים לעבור כדי להגיע לשם, אנחנו נדע כמה ההר תלול. זאת אומרת, בניגוד לאמיר, אתה אומר, אני שואל אותו שאלה. אני שואל אותו לאן אתה רוצה להגיע, כדי להבין איך נראית הדרך. כן, אבל אני שואל אותו את זה רק כדי שהוא יעזור לי להבין מה הקושי להגיע לשם. היעד יכול להיות המון דברים, זה פחות מעניין היעד, אבל איך מגיעים אליו? זאת אומרת, מה הקושי? למה אנחנו לא יכולים להגיע אליו? ואת זה אנחנו צריכים לפתור. אני חייב לשאול אותך, הם יודעים לענות על השאלה הזאת, המנכ"לים? לא יצא לי ככה לשאול מנכ"ל, אבל זה די חצוף ממני לבוא לזה. אבל אולי לאמיר יש יותר שיחות עם מנכ"לים כאלה. אני לרוב יושב עם CIO'ים, עם CTO'ים של ארגונים, לפעמים גם עם CEO'ים. נפגשתי עם כמה, ובאמת הופתעתי שיש כמה שהם מאוד מאוד יודעים לאן החברה שלהם הולכת. אתה גם רואה את זה על החברה. מעניין. ויש כאלה שלוקח להם זמן לחשוב על זה, או שנותנים לך את התשובות. כן, יותר גדולים, יותר חזקים, יותר רווחים. כן, נכון. עד כמה מנכ"לים יודעים לענות על שאלות מהסוג הזה, אמיר? מנכ"לים זה חיות מוזרות, ואני לא יכול להגיד שיש לי כאן איזשהו שטנץ, שאני יכול לתייג את כולם בכתב. יש מנכ"לים, דרך אגב, לפעמים אתה רואה את זה בחברות מאוד יפה, שהמנכ"ל משתנה, ואיתו כל הארגון משתנה. ולפעמים יש חברות שהמנכ"ל משתנה ומשתנה ומשתנה, ושום דבר לא משתנה בחברה, הכל נשאר את אותו דבר. התרבות הארגונית חזקה יותר מהמנכ"ל. גוברת על המנכ"ל ועל הכל. אז אין כאן פתרון אחד שמתאים לכולם. אני חושב שיש מנכ"לים שאתה רואה שהם רוצים לעשות שינוי, והם ממש באים בכל העוצמה לעשות שינוי, והרבה פעמים הם יודעים לאן הם רוצים להגיע, אבל הם לא לגמרי יודעים איך להגיע לשם. יש הרבה מנכ"לים שהשינוי זה מהם והלאה, הם רק תן להם לשבת על הכיסא, בלי לעשות שינויים, בלי לזעזע את הסירה, זה נורא נורא שונה בין ארגון לארגון, אבל אני כן חושב שבשביל לעשות שינוי או דיגיטליזציה בארגון, אתה חייב את ההנהלה, אתה חייב את המנכ"ל או את ההנהלה, זה לחץ שמגיע גם מלמעלה, שההנהלה תרצה ושאנשים למטה ידעו שזה המטרות של ההנהלה, אחרת הם לא זזים. זאת אומרת, זה חייב לבוא מלמטה, אתה צריך לעשות טריינינג ולתת להם כלים ולהסביר להם איך לראות את הנתונים, זה חייב להיות מלמטה ומלמעלה, ורק בתנועת מלקחיים הזאת, או לא רק, אבל אז הסיכוי שלך להצליח גדל בסדרי גודל. מהמם. אודי שווקי, Cloud Architect בסיילספורס ישראל, ואמיר גרין, אחד המייסדים והמנכ"ל של חברת מובידאו, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה, היה תענוג. עד כאן פורצים דרך, אתגרים ניהוליים בעידן הדיגיטלי מבית סיילספורס בישראל. זאת הייתה שיחה ארוכה ומרתקת. אני דוקטור יובל דרור, ניפגש בפעם הבאה.